שלום, אני רוצה ככה לדבר על נושא שחשוב מאוד, שנקרא הקבלות. כדי שנוכל לעשות לנו גם בחיים שלנו כל מיני הקבלות ולקבל כל מיני רעיונות ותובנות. למשל, המילה חסד היא מילה שבעצם משפיעה. נכון שאדם עושה מעשה חסד, הוא משפיע על מישהו. אז אני יכולה להגיד שיש מילים שהן משפיעות. משפיע הוא בבחינת זכר. הזכר הוא משפיע. ויש מילים שהן מקבלות, שהן מכילות, ואני יכולה להגיד שהן מילים נקביות. אז יש לי משפיע ויש לי מקבל. מעניין לראות, תרגיל אפשר לעשות ביום יום, עד כמה אתן במעשים שלכם, במחשבות, בדיבור, עד כמה אתן משפיעות ועד כמה אתן מקבלות, מוכנות להיות מושפעות, מוכנות לקבל, ובאילו סיטואציות. אם למשל נשווה את זה להתערות הדלעילה, התערות הדלעילה זה השפעה מלמעלה, אז זה משפיע, זה זכר. התערות הדלתתא זה מושפע, זה נקבה. הלוויים למשל היו התערות הדלתתא, הם עמדו על המדרגות ושרו שירים כדי שבן אדם שעשה חטא יצטער מאוד מאוד על הקורבן שלו ויתעורר לתשובה, יכין את הכלי שלו, יכין את הגוף שלו לחרטה, לתשובה שלמה, ואז הוא יקריב את הקורבן. הכהנים לעומת זאת היו התערות הדלעילה, משום שהם פורסים את כפיהם ומברכים את האנשים. אז גם אנחנו בחיים שלנו צריכים לעשות כל מיני הקבלות כדי שנוכל אולי להבין את עצמנו טוב יותר, מתי אנחנו משפיעים, מתי אנחנו מושפעים, באילו סיטואציות. מעניין לדעת ככה וללמוד על עצמנו דברים חדשים. יש אנשים שאולי יגלו שהם תמיד משפיעים, תמיד מושפעים, מאוזנים. למשל פנחס היה לוי שהפך כהן. אנחנו יכולים על ידי מעשים שלנו להפוך להיות ממשפיעים למושפעים ולהפך.